יאללה, אחי, איתנו קוואקר. Do ba do ba do ba do ba do ba do ba do do ba do boo do לוקחים סיר a boo ba do ba do בינוני, boo boo אבל ba לא do גדול, בגלל אם אתם a do גדול זה לא a do ba do ba do לוקחים a חלב, do ba do ba do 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 חלב, זה בינתיים אדו, כל בדו, שלנו, בדו. לוקחים 2 כוסות של מים, a do ba do ba do ba do ba do ושופכים a do לסיר. ba do ba do a do ba do ba do ממלאים ba את do החצי שאתם צריכים לסיר. a do ba do ba do do ba do ba do a do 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 a do ba do ba do a do ba do ba do ba do ba do שמים את זה על האש. אוקיי. a do ba do ba do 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 ba do הנה כוס. אוקיי. אם זה לא מספיק לכם, אז תוסיפו עוד. do ba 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 do אנחנו מתחילים לערבב קצת. אבל צריך טיפה שזה יתחמם, אז שתוסיפו את החלב. מוסיפים חצי כוס חלב כבר נדבר איתם היום. ומערבבים. פה, 10-2, 4 שעות. אוקיי, וואו, זה מתחיל להיות קשיח. מטורף, אמא. בחנות של בד. תראה לאמא אתה... וואו, זה מתחיל להיות ממש קשה. לא יודע מתי... הנה, אתם רואים את זה? תראו. וואו, תסתכלו. איזה טוב זה. כדי שיהיה לכם מושלם. טוב, אני אוהבת תמיד לשים על זה דבש, אז בואו נשים סירופ. הנה, תסתכלו את זה. תסתכלו איך זה יצא. בואו נטעם את זה. נראה טעים. אוקיי, הנה, זה המנה. בואו נטעם אותה. וואו וואו, טעים מאוד. הולך למסיבה 900 וואלה, אני ממליצה לכם להכין את זה בבית. ממש מרקם טעים. לא, היא לא שקרת. ממש. עדיף מכין את זה לפני שנה, כי זה חם וטעים. אם אהבתם, תירשמו לערוץ.